בחלק ב' של הסרטוני הדרכה של מניפולציה של קבצי טקסט וסקרין אאוטפוט, אני רוצה להציג את הפקודה AWK. AWK. אז אני הייתי רוצה להראות לכם את השימוש בפקודת ה-AWK. השימוש בפקודת AWK נועד או מאפשר לנו לחלץ או לעשות פילטר ולהציג עמודות מסוימות מתוך קובץ טקסט או סקרין אאוטפוט. אם שמתם לב, השתמשנו בסרטונים הקודמים, בחלק א' של הנושא של מניפולציה, קבצי טקסט וסקרין אאוטפוט, ראיתם שהשתמשנו בפקודות גרפ WC ואיגרפ בכדי לחלץ שורות מהמסך, לחלץ שורות מקובץ, שורות שיש בהם כל מיני סטרינג וניימס וכו' וכו' וכו'. מה קורה כאשר אנחנו רוצים לחלץ עמודה שלמה? אנחנו רוצים לחלץ עמודה בסדר מסוים, עמודה שיש בה תווים מסוימים, עמודה של תאריכים, עמודה של שמות קבצים, עמודה של כתובת IP, whatever. הייתי רוצה לחלץ עמודה ולא שורה. חשוב לי לציין שכאן אני מציג לכם עבודה בסיסית עם הפקודה AWK, אבל חשוב לדעת שה-AWK יכול לבצע דברים הרבה יותר נפלאים. זה פקודה מאוד מתקדמת שיש לה המון תכונות מתקדמות, הרבה מעבר למה שאני אציג לכם פה, ואת התכונות המתקדמות יותר אני מציג בסרטוני הדרכה על יצירת סקריפטים בשרת לינוקס. שם חשוב מאוד שיהיה לכם ידע יותר מעמיק בפקודה AWK. אבל כרגע, לכאן שאתם נמצאים בקורס, מה שאני אציג הוא מספיק, אם לא אפילו יותר ממספיק, על מנת להשתמש בפקודה הזאת. אז שוב פעם בפשטות, AWK מאפשר לי לחלץ עמודה מתוך אאוטפוט של המסך או מתוך איזשהו קובץ, עמודה שלמה. מה אנחנו נראה? אנחנו נראה איך אני מחלץ את עמודה מספר 1, למשל, עמודה מספר 2, מספר 5. אנחנו נראה איך אני מחלץ מספר עמודות מהמסך. אנחנו נראה איך אני מחלץ עמודה אחרי שעשיתי ls-l, אחרי שעשיתי פקודה last, שמראה לי את כל מה שנכנס למחשב. אנחנו נראה את הפקודה AWK, איך היא מציגה לי מספר עמודות בסדר שונה. אנחנו נעשה את זה בעזרת פקודת ls וgrep, אנחנו נשלב עם pipe כמה פקודות. וגם אנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בפקודה AWK כאשר המפריד בין העמודות הוא לא רווח, כי כברירת מחדל מה שמפריד בין עמודות זה רווח. ככה AWK מתייחס לעמודה, אם יש רווח משני הצדדים זו עמודה. אבל אני יכול להגיד לאוק, תשמע, הנקודותיים זה מה שמפריד וזה מה שמייצר לך את העמודה, או קו מיינוס או אפ whatever, כל תו שאנחנו נחליט הוא זה שיהיה המפריד שמציג לאוק, הנה לך עמודה. בוא נראה למה אני מתכוון. אז כמו שאתם יכולים לראות, הנה לפנינו, יש לנו מהסרטון הקודם, יש לנו את האוטפוט שיש לנו מתוך המסג'ז למשל. לא חשבתי להציג את זה, אבל אם כבר אני כבר מופיע לפניי, אז בוא נלך על זה. יש לי את האוטפוט של הקובץ מסג'ז. הייתי רוצה לראות רק את העמודה הראשונה. איך אני עושה את זה? אני אשלח את כל האוטפוט הזה ל-AWK, פסיק עליון, אנחנו נעשה את הסוגריים ה-curly, curly barricades, ו-print $1, ונסגור את ה-barricade, סוגריים, ופסיק עליון. AWK, print $1, אומר לי, תציג לי בבקשה את האוטפוט הזה, תציג לי בבקשה רק את העמודה הראשונה. איך הוא יודע שזו עמודה ראשונה? כי זו עמודה ראשונה, אחרי זה יש רווח, יש לנו עוד עמודה רווח, כלומר רווח הוא זה שקובע לי פה את העמודות. וואלה, יש לי פה את מאי. הייתי רוצה לראות את העמודה הראשונה, השנייה והשלישית. אני אעשה $2.3. שימו לב, אני מקבל את שלושת העמודות, ואני יכול להמשיך עם זה $4. Okay. באותה מידה אני יכול לעשות ls-l, יש לי את כל הקבצים שלפניי. הייתי רוצה לראות רק את העמודה הראשונה שמציגה לי את ההרשאות ואת שם הקובץ. כלומר, אני לא רוצה את כל המידע שבאמצע, שזה הבעלים, הקבוצה שיש לה הרשאות, הגודל, התאריך שהקובץ שונה, זה לא מעניין אותי. איך אני יכול לחלץ? זה מאוד מאוד פשוט. AWK.
סיקליון, קרלי בריקייטס, פרינט דולר, 1, פסיק, ואז בוא נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, עמודה 9, אני רוצה את עמודה 9, וואלה, יש לי את ההרשאות עם הקובץ, זה ההרשאה של הקובץ הזה וזה ההרשאה של הקובץ הזה, שימו לב, בעזרת האוק, חילצנו מהמסך, וגם יכולנו לעשות את זה על קובץ כמובן, רק את השורה הראשונה והשורה התשיעית. כמובן שאני יכול גם להוסיף בסוף, בשביל הכיף, את השורה, למשל, השלישית, שזה הבעלים. אז אני יודע שזה שייך לרות. יכולתי גם להגיד, שמה, אני רוצה לראות את הרות, הוא הבעלים, קודם כל, השורה שלוש. ואז אני רוצה לראות את שורה מספר, למשל, מה היה לנו שם? שורה מספר 9, ודולר כמובן 9, ושורה מספר 4, סליחה, דולר 4, יותר נכון 1, סליחה.